אוקיי, שלום לכולם שוב, וברוכים הבאים לסמסטר השני של ההרצאות שלנו על קולוניאליות ודה-קולוניאליות, במחשבה, בעשייה ובפרשנות הארכיאולוגית. יש לנו תוכנית מאוד מגוונת בסמסטר הזה, שעוסקת גם בארכיאולוגיה עכשווית, גם בפרשנות ארכיאולוגית, כפי שתראו באמצע הסמסטר, ובעוד מגוון נושאים על ידי קבוצה מאוד מגוונת של מרצים. היום הזמנתי לכאן את פרופסור יובל יקותיאלי מאוניברסיטת בן גוריון, שאני מכיר אותו כבר הרבה עשורים, כי אנחנו חולקים עניין משותף ארוך שנים בתקופת הברונזה הקדומה. יובל כבר מעבודת הדוקטור שלו על סקר של צפון סיני, בדרך שנים רבות של עבודה באזורי המדבר, בערבה, בנגב, מעשיר את ידיעותינו על הקשרים בין ארץ ישראל ומצרים, תקופת הברונזה הקדומה, ועוד כל מיני נושאים מעניינים שקשורים לערבה, לאנשים שהסתובבו בערבה בתקופות שונות. בשנים האחרונות הוא התחיל פרויקט חדש, כבר דיברנו על זה שכנראה יש משבר גיל ה-60 של חוקרי הברונזה הקדומה, והם כולם נוטשים את הברונזה הקדומה ועוברים לתקופה המודרנית. כנראה שאנחנו מוצאים איזשהו קשר בין הברונזה הקדומה בתקופתנו. אז בשנים האחרונות יובל עוסק בפרויקט חדש, אני יודע עליו מעט מאוד, כמעט כמוכם, ואנחנו תכף נשמע עליו יותר, כמובן בהרצאה. והפרויקט הזה עוסק בפעולה ארכיאולוגית בתוך שרידי מקומות יישוב ומקומות זיכרון של יהודים במרוקו, ואלה מקומות שננטשו לפני 70 שנה או פחות. זו הזדמנות, ותסלח לי יובל שאני אומר את זה, זאת הזדמנות טובה להזכיר שגם אנחנו כאן באוניברסיטת תל אביב יושבים על שרידי כפר שננטש לפני כ-70 שנה, שייח' מואנס, ששרידיו עדיין ניכרים למי שמעוניין לראות אותו. ונדמה לי שבשני המקרים אנחנו מדברים על פצעים שעוד לא הגלידו, ועל עבודת זיכרון וריפוי שעוד מונחת לפתחנו. אז קבלו בבקשה את יובל יקותיאלי. יובל, בבקשה. תודה רבה, אני חושב שכדאי לכבות את האור, אני צריך לכם. אני גם רואה, כשאני יושב כאן אני רואה שעשיתי טעות כתיב באחד מהשמות והשכנזתי אותו לגמרי, אז התנצלותי לעומר האחרון, זה לא עומר באום שזה אשכנזי לחלוטין, זה עומר בום, אוקיי? אז התנצלות מול עומר. אז אני מאוד שמח להיות כאן, ותודה רפי שהזמנת אותי להשתתף בסדנה הזאת, בסמינר הזה שמתעסק בקולוניאליזם וכן הלאה. אחד מהפנים שקשורים לקולוניאליזם זה כל העניין של הגירות, וחלק מהנושא של הגירות יש גם את הדיאספורה ואת הפוסט-דיאספורה, אז תכף אני אסביר למה אני מתכוון שאני אומר את המילה הזאת. אבל בואו נתחיל קודם באיפה אנחנו ובמה מדובר, ומשם אני אגיע לשם המוזר הזה גם שראיתם אינסיגרנט ופוסט-דיאספורי וכן הלאה. אז זה כבר מספר שנים שאנחנו קבוצה של אנשים שמסתובבים בדרום מרוקו, ומסתכלים על שרידים של יישובים יהודיים במקום. וכאן אתם רואים את אחד מהמקומות האלה, מעט מדבר שהיא מדרום לאנטי אטלס, תכף אני אראה לכם גם מפה, אז תבינו מי זה אנטי אטלס, בשולי הסהרה. הכפר הזה נקרא בשם תמנארט, ובכפר הזה ישנו חלק ישן וחלק חדש, החלק הישן אתם רואים אותו פה, כולו בנוי מבוץ, בוץ ואבן, והחלק הזה די נטוש. בתוך הכפר הזה, אנחנו עכשיו מתמקדים על חלק מסוים בתוכו, וזה המלח. מלח זה האזור או הרובע, או האזור שהיהודים גרו בו. ובתוכו מה שאתם רואים, אלה שרידי בית הכנסת שהיה באותו מלח. כשאנחנו הגענו למקום לפני 2-3, עוד ככה בדמדומי הקורונה, עוד קצת קורונה ואחריה, נכנסנו לבית הכנסת, אתם רואים אותו כאן. אתם רואים שהוא במצב של התפוררות מתקדמת,
וכאשר נכנסנו לתוך המבנה עצמו, אז יכולנו לראות שבאחד הקירות נפער חור, מישהו פרץ את אחד הקירות, וכשהתחלנו להסתובב, ולרגע, כמו ארכיאולוגים שעושים סקר, הסתכלנו על הרצפה, פתאום ראינו שהרצפה מתחת לחור הזה, כולה מלאה בפיסות של טקסטים בעברית. כאילו מאות, אלפים של חתיכות נייר בעברית. בנקודה הזאת אנחנו עצרנו ודי יצאנו מהמקום, ועברנו שרשרת די ארוכה של אישורים ובקשות כדי ללכת לעשות חפירת הצלה במקום, כדי להציל את מה שיש שם, להבין קצת מה שקורה, וגם תוך כדי זה לשקם את מבנה בית הכנסת, להבין את מערכת היחסים בין יהודים למוסלמים במקום הזה בעבר, ובכלל ללמוד את ההיסטוריה של המקום הזה. ככה נראתה החפירה, אני עוד אספר עליה קצת יותר בהמשך, אז זה רק מין קדימון כזה שתראו מה שהיה שם, ומתוך החפירה הזאת יצאו הרבה מאוד דברים מהגניזה, קטעים של ספרי קודש, הרבה מאוד קמאות מסוגים שונים, כל מיני קטעים של טקסטים קבליסטיים, והרבה מאוד מכתבים, כמו שאתם רואים כאן, שמתוך המכתבים האלה, אנחנו כרגע בתהליך של עיבוד החומר עם קבוצה גדולה מאוד ורב תחומית, ואת זה אני אזכיר תכף, נוכל ללמוד הרבה על ההיסטוריה החברתית של האזור ועל הקשרים שלו במגוון גדול מאוד של מובנים. אוקיי, אז בנקודה הזאת, אחרי שראיתם לרגע ומה מדובר, אני רגע עוצר ואני רוצה עכשיו להסביר קצת יותר טוב מה הכותרת שאיתה פתחתי, מה זה אינסיג'ם, מה זה פוסט דיאספורה. אז לרגע אנחנו עוזבים את הארכיאולוגיה ממש ועוברים קצת לתיאוריה שמאחורי הדברים האלה. אז זאת היא הכותרת שלנו. אוקיי, המילה אינסיג'ם בערבית פירושה הרמוניה, והיא גם, חשבנו עליה הרבה, מפני שזה גם ראשי התיבות של הפרויקט שאותם בחרנו לעצמנו. אז אינסיג'ם זה Atlas and Sahara Jewish Muslim Heritage. אלה ראשי התיבות. וקצת שתבינו מה זה האטלס, מה זה הסהרה, אז בואו לרגע מפה של מרוקו. מרוקו בקצה המערב, בפינה הצפון-מערבית ביותר של אפריקה, ובמרוקו ישנם כמה רכסי הרים. הרכס הצפוני ביותר על חוף הים זה רכס הרי אביב, על חוף הים התיכון, אבל במרכז מרוקו עוברים כמה רכסים מאוד מאוד גדולים, כיוון כללי דרום, מערב וצפון מזרח. זה רכס האטלס התיכון, קצת דרום לו האטלס הגבוה, ששם הפסגה הגבוהה ביותר היא מעל 4,000 מטר. עוד דרום הרכס נוסף שנקרא אנטי אטלס, ומדרום לזה, כל האזור הזה זה הסהרה, זאת הסהרה של מרוקו, אבל הסהרה הזאת נמשכת גם על המזרחה וחוצה את כל יבשת אפריקה, בקו הרצועות, קו הרוחב של הרצועות המדבריות הגדולים. הפעולה שלנו של אינסיג'ם מכוונת לאזור הזה, זאת אומרת, כאן אנחנו מסתובבים פי כמה וכמה משטחה של מדינת ישראל, אז אנחנו כישראלים טובים, אנחנו אימפריאליסטים ועם עיניים גדולות, אבל בתוך כל הסיפור הזה אנחנו מתמקדים כרגע באזור שאתם רואים כאן. זה הפינה הדרום-מערבית של מרוקו, לא רחוק, קרוב לגבול עם אלג'יריה, לא רחוק מהאזור של סהרה המערבית סלש סהרה המרוקאית, ויכוח גדול שעומד בפני עצמו, ואנחנו עובדים שם. הרעיון העיקרי של הקבוצה שלנו, שאנחנו קבוצה רב-תחומית, וקבוצת הגרעין שמפעילה את הפרויקט הזה, שאנחנו רואים אותו כדבר שימשך לעוד הרבה מאוד שנים, אז יש אצלנו שני היסטוריונים אנתרופולוגיים, שאחת היא בת זוגי אורית וואקנין נקודיאלי, שני זה עומר בום, שהוא חוקר מרוקאי, אבל הוא בשנים האחרונות הוא חי בארצות הברית, והוא פרופסור באוניברסיטת UCLA, חוקר את ההיסטוריה היהודית. מעניין שגם הוא מוסלמי ראשון שעומד בראש קתדרה למדעי יהדות באחת מהאוניברסיטאות באמריקה. אחר כך יש לנו את סלימה נאג'י, שהיא ארכיטקטית ואנתרופולוגית, שהבסיס העבודה שלה זה העיר תזנית. רואים את הסמן שם? כן. אוקיי, תזנית נמצאת פה. תזנית. כן, תזנית, בדרום מערב מרוקו,
היא עוסקת כבר הרבה מאוד שנים בפרויקטים של שימור ושחזור, ואנחנו בקשרים איתה הרבה שנים אחורה. בן זוגה הגיאוגרף דוד גרי, שהוא מאוניברסיטת סורבון, ובתוך הצוות יש לנו שני ארכיאולוגים, אחד זה מברוק זריר, שהוא מאינסאפ, אינסאפ זה ראשי תיבות של אינסטיטוט נציונל דה סיאנס ארכיאולוג'יק פטרימואן, כלומר המכון למדעי הארכיאולוגיה והמורשת, שזה המקבילה של רשות העתיקות במרוקו, והבסיס המרכזי שלהם זה רבאט. זאת אומרת שאנחנו עושים את זה בשיתוף פעולה עם המוסדות המרוקאים, זה מפעל משותף, יש לנו גם הסכם שאנחנו חתמנו בין אוניברסיטת בן גוריון לבין אינסאפ, שהולך כמה שנים קדימה ואנחנו עובדים עם זה. אז זאת קבוצת הגרעין שאיתה אנחנו עובדים. אז כרגע המילה אינסיג'אם קצת ברורה יותר, איך הגענו גם לכותרת הזאת וגם מה המקום, והמקום שאנחנו עובדים בו, שני מקומות שכבר חפרנו אותם, זה אחד תמנארט אגרד, יש שני שמות, כי תמנארט זה שם של מין כפר שמתפרס על ואדי גדול מאוד שנקרא וואד תמנארט, ויש כל מיני נקודות שיש להם שמות שונים, אז אנחנו חפרנו באגרד, ובאקה תגדיר, אקה זה גם נעת מדבר מאוד גדולה, פה הם קרובים אחד לשני, אבל משהו כמו 80 קילומטר אחד מהשני, וגם באקה ישנם אזורים שונים, והמקום שאנחנו חפרנו בו הוא נקרא תגדיר, עוד נדבר על זה יותר. עכשיו אני רוצה רגע להסביר מה הכוונה בפוסט דיאספורי. אז הכל מתחיל בנושא הזה של דיאספורה. ברגע שקבוצה של אנשים מרצון או שלא ברצון יוצאת מאיפה שהם גרים. פה אנחנו צריכים לעשות איזשהו היפוך מבט על מה שאנחנו רגילים בשיח הציוני. אנחנו מסתכלים בדרך כלל על שאנחנו המולדת וכל היהודים היו בגולה. ואז היהודים חוזרים אל המולדת מהגולה, הגולה זה שם. אבל בעצם, וזה גם המבט שלנו בפרויקט הזה, ובהרבה מאוד מחקרים אחרים, לפחות בסיפור הזה, בסיפור של הרבה קהילות שנמצאות בארץ, כאן נמצאות דיאספורות של ארצות אחרות. זאת אומרת, יהודי מרוקו פה הם דיאספורה של מרוקו. המולדת זה מרוקו וכאן הדיאספורה. מבחינת מרוקו, תכף אני אגיע לזה גם כן, אבל יש משרד שמתעסק בדיאספורה, גם בארץ דרך אגב יש משרד כזה, שזה חלק מהמפנה הפוסט-דיאספורי. שם עושים רישומים די מדוקדקים של איפה נמצאים המרוקאים השונים שעזבו את מרוקו. אז הדיאספורה הכי גדולה של מרוקאים בעולם נמצאת בצרפת, את זה בטח אתם יודעים. אבל מקום שני, וזה די מדהים, זה פה. זאת הדיאספורה השנייה, כאשר סופרים לא רק את הדור שהיגר, אלא גם דור שני ושלישי. אז אנחנו נדבר על זה עוד מעט קצת יותר בפירוט. המפה הזאת מראה את הקהילות של יהודי מרוקו סביב שנת 1950. יהודים במרוקו חיו בכל רחבי הארץ, מהקצה הצפוני, מחוף הים התיכון, דרך המישורים הגדולים, הערים הגדולות, קזבלנקה, פס, רבאט ואחרות, מרקש, בהרים ובמדבר, התעסקו בכל המקצועות השונים, מאנשי עסקים גדולים ועד נגיד בעלי מלאכה בכל מיני מקומות, חקלאים וסוחרים קטנים בכל מיני מקומות אחרים. זאת אומרת, ממש בכל רחבי המפה הזאת. האזור שאנחנו מתעסקים בו הוא בפינה הדרום מערבית ביותר. אתם יכולים לראות כאן בין השמות שהזכרתי, למשל את השם אקה. מה שחסר כאן זה השם תמנארט, והשם תמנארט חסר כאן לא בטעות, אלא מפני שבשנת 1950 כבר היהודים עזבו את תמנארט. ההגירה של היהודים לא הייתה תמיד ממרוקו לארץ או למקומות אחרים, היו קודם שלבים של הגירות פנימיות, מהכפרים לערים הגדולות, כחלק מתהליכים שבכלל קרו במרוקו וקורים בהרבה מקומות. אז הקהילה של תמנארט עזבה כנראה כבר בשנות ה-30, או שנות ה-40. אוקיי, מספר היהודים במרוקו היה בתחילת שנות ה-40 קרוב ל250,000 יהודים, ובמיוחד עם הקמת מדינת ישראל וכל האירועים שקרו סביב העניין הזה, ובעידוד גדול מאוד של התנועה הציונית שאמרה תעזבו לפני שיהיה מאוחר מדי, אוקיי? אז בעידוד גדול, העידוד הזה היהודים עזבו, במיוחד אחרי 1956 שמרוקו קיבלה עצמאות מהצרפתים. מרוקו הייתה פרוטקטורט צרפתי בין 1912 ל-1956, אז הרבה חששו למה יהיה, והתנועה הציונית עודדה את החשש הזה,
ואנחנו הגענו למצב שכיום, פה הגעתי עד 2006, אבל היום, או 2006 היו בערך 2,500 יהודים, עכשיו המספר קצת עולה. מה שאתם רואים כאן ברקע, התמונה הזאת זה סרט מרוקאי מלפני כ-20 שנה, שנקרא פיין משי יא משה, לאן אתה הולך משה, ובמרוקו הייתה תדהמה די גדולה, שוק די גדול, אפילו תחושה של בגידה שהיהודים עזבו. כי ההרגשה הייתה שהיהודים בסך הכל מקבלים יחס מאוד טוב במרוקו, ולמה הם עזבו? מה בדיוק קרה? אז זאת איזו שאלה שאתם תוכלו לקרוא וללמוד אליה בהרבה מקומות אחרים, אנחנו לא נתעסק בה פה. אחרי שעזבו את מרוקו, היהודים שהגיעו לכאן, מספר גדול מאוד של יהודים, אז כמו שגם אתם יודעים מהרבה מאוד הקשרים אחרים, אני רק מזכיר את זה כי זה קשור להבין את המונח של פוסט דיאספורה. אבל כאן הרבה מעולי מרוקו הופנו לפריפריות, העולים או המהגרים ממרוקו, הם היו אנטיתזה לדמות בשיח הציוני של הצבר, שאתם רואים אותו כאן מצד ימין למטה, ממש כמין ארי כזה, הם ממש לא נראו ככה. האפליה הזאת נושאת את אותותיה, ותכף אני אזכיר את זה עוד הרבה שנים קדימה. הרבה מהעולים ממרוקו הופנו לעיירות פיתוח, וכאן אני מתחבר לרגע לארכיאולוגיה, וליד חלק מעיירות הפיתוח בשנות ה-50 היו גם אתרים ארכיאולוגיים שחיפשו מה אנשים יכולים לעשות, אז שלחו אותם לחפור שם. אז מקום אחד שרפי ואני קצת דיברנו עליו, רפי משתתף שם במחקר, זה חצור הגלילית, החפירות של חצור שהיו ליד, החפירות של ידין, שבקטע מפורסם מהספר הוא מספר שם, חפרנו שם, היו לנו כל הפועלים מצפון אפריקה לידינו, גילינו את השער עם ששת התאים, השער מתחילת תקופת הברזל, ראינו אותו מצד אחד, אבל אתם בטח יודעים שלידין הייתה תזה שזה השערים של שלמה, והם חוזרים על עצמם בפעמים למקומות אחרים, אז סרטטנו על האדמה איפה יהיה הצד השני של השער, אמרנו לפועלים תחפרו שם, הוא כותב, הפועלים גילו בדיוק איפה שאמרנו, ואז נחשבנו בעיניהם כגאונים גדולים. אבל אז הקראנו להם את ספר התנ"ך, בספר התנ"ך כתוב ששלמה בנה את גזר ואת מגידו ואת חצור, ואז הערך שלנו נפל ביניהם, כי כולם ידעו תנ"ך על פוריו, ואמרו בעצם התנ"ך הוא זה שידע ולא אתם הארכיאולוגים. אוקיי, אז זה אנקדוטה קטנה מידין, אבל גם באתר שאני מעורב פה, סיפור הברונזה הקדומה שלי, שרפי הזכיר, ליד קריית גת ישנו תל גדול אחר, תל ערני, והחפירות שלו גם נעשו בידיהם של הרבה פועלים מצפון אפריקה שישבו אותם בחבל לכיש ובקריית גת. שם זאת הייתה חפירה של שמואל לוי. בכל מקרה, עכשיו אני אעבור על הקטע הזה במהירות, כי באמת זה נותן רקע. האפליה הזאת שעם הכניסה לארץ לא עברה בצורה שקטה מבחינת המהגרים ממרוקו, זה התחיל במהומות של ואדי סאליב ב-1959, נמשך במהומות של הפנתרים השחורים בתחילת שנות ה-70, גלגל אחר כך את המהפך, היה לזה חלק מהמהפך הפוליטי של שנת 77, ועם תפיסת המשמעות האלקטורלית האדירה שיש לדיאספורות כאן, עד כמה הן יכולות להשפיע פוליטית, אז גם קמו מפלגות על בסיס קבוצתי כזה. וזה אחד מהדברים שהם קשורים מאוד בתהליך הפוסט-דיאספורי, שמבינים את הכוח האלקטורלי שיש לדיאספורות במקומות שונים. ואז הרבה פעמים ברגע שמבינים את הכוח של הדיאספורות, כולם מתחילים לחזר אחריהם. וכאשר אנחנו עוברים לשנות ה-2000, אז אנחנו רואים כבר דחייה תרבותית כללית של התרבות המרוקאית בארץ. אז יש את זה בתזמורות האנדלוסיות למיניהם, תיאטרון בדריג'ה שקם בכל מיני מקומות, זמרות כמו נטע אל-קיים, אבל רבות אחרות. אם תרצו לקרוא כל העניין הזה של ה-cultural revival של המרוקן דיאספורה בארץ, אז הנה זה אחד המאמרים שמדובר בזה. זאת אומרת, יש לנו כאן, עכשיו אנחנו במצב של מין cultural revival, וזה מביא אותי עכשיו לדבר רגע על מה זה פוסט-דיאספורה. אז פוסט-דיאספורה זה תופעה שאנחנו מכירים אותה בכל רחבי הגלובוס. ואנחנו מדברים על סדרה של תהליכים שקורים אחרי שהדיאספורות הן קצת יותר מתקבעות, מבינים את הכוח שיש להם. חלק מהדבר הזה גם מביא למין דחייה תרבותית של הדיאספורות.
מבינים עוד כל מיני יתרונות, שלמשל מי שהוא דיאספורה של איזה ארץ יכול להוציא פספורט של אותה ארץ. ואז הפוסט דיאספורים, עכשיו תחשבו כמה מכם יש להם כל מיני פספורטים של מאיפה שההורים שלהם הגיעו, או כמה מכם במרדף אחרי פספורט כזה. אז זה חלק גם מהתהליך הפוסט דיאספורי שהופך אותנו לקוסמופוליטיים יותר. אחד מהדברים האלה זה שהמדינות, הרבה מהמדינות, הן מחזרות אחרי הדיאספורות שלהם. כי הרבה פעמים מבינים שהדיאספורות יש בהם גם כוח כלכלי לא קטן. ובמקרה של מרוקו, כמו שאתם רואים פה, אז זאת הסמכות של משרד החוץ המרוקאי. אתם רואים שכתוב כאן ממלכת מרוקו, המשרד לענייני חוץ, זאת אומרת זה משרד החוץ, ושיתוף הפעולה האפריקאי, ושל המרוקאים שגרים בחוץ, בארצות הזרות. המחלקה של המרוקאים בארצות הזרות. זאת אומרת, במרוקו, בממשלה ישנו משרד שהמטרה שלו לחזק את הקשר עם הדיאספורות, בתקווה שיחזרו, שייצגו את מרוקו כשגרירים של מרוקו ושיכניסו כספים ומשאבים חזרה למדינה. ואם אתם שמתם לב לדיאלקטיקה בזמן חתימת ההסכמים שהייתה בדצמבר 2020, אז הרבה, למשל מה ששר החוץ המרוקאי אמר, היה קשור יש לנו כאן קהילה מרוקאית מאוד גדולה בארץ ואנחנו מחדשים איתה את הקשר. יש כאן הרבה מרוקאים ואנחנו מקווים שגם המרוקאים האלה יוכלו לעזור ולהשפיע בכל מיני צורות. אז יש את זה, וגם אצלנו יש משרד התפוצות, שבעצם המטרה שלו היא מין מטרה דומה. החיזור הפוסט-דיאספורי מביא לעוד תופעה שאנחנו רואים אותה, זו תופעה של שיבה, של הרבה פעמים אנשים שחוזרים אל המולדות הישנות שלהם. עכשיו, שיבה כזאת זה לא שיבה תמיד של לבוא ולגור שם, תמיד, אלא זה בכל מיני צורות, לבוא לתקופה מסוימת, לבוא על בסיס קבוע, לעשות כל מיני פעולות שישנם שם. ואם אנחנו מסתכלים על זה במקרה של מרוקו, אז אנחנו רואים ממש את התהליך הזה פועל, של החזרה למרוקו. אז כאן אנחנו רואים סדרה של חזרות, שהן קצת יותר, נקרא להם יותר, אני לא יודע אם נעלות, אבל אוקיי, נקרא להם יותר נעלות. יחד עם השיבות האלה, ישנן גם שיבות של כל מיני אנשים אחרים, למשל, קהילת הקרימינלים הישראלים שיכלו לברוח למרוקו, כי אין להם הסכם הסגירה עם מרוקו, ומגיע להם אזרחות מרוקאית, זה גם סיפור שקיים, וישנם עוד הרבה מאוד סוגים שונים של חזרות, במגוון גדול מאוד של דברים, גם אני לא נכנס לזה, אבל העניין של שיבה דיאספורית, ואני חושב שאנחנו איכשהו התגלגלנו, אנחנו חלק מהתופעה הזאת בפרויקט הזה, אז זה איזשהו נושא מפתח. אוקיי, זאת אומרת שהמצב הזה, the post-diaspora condition, the post-diasporic condition, זאת בעצם המסגרת, סליחה, זה סיפור המסגרת של מה שאני מספר עליו כאן, של הארכיאולוגיה הפוסט-דיאספורית שאנחנו עושים במרוקו. התוודעתי כבר בפני רפי שבעצם אנחנו רצים על הפרויקט הזה כבר כמה שנים, רצים די בטירוף, כי הדברים מתגלגלים ודבר רודף דבר, אבל רפי אמר לי, רגע, תחשוב, מה בעצם, מה עומד מאחורי זה? למה אתה עושה את זה? מה התיאוריה שמאחורי זה? ותוך כדי מחשבה פתאום קלטתי את הפוסט-דיאספוריות שתמונה בתוך הסיפור הזה, ואני אנסה לשכנע אתכם עוד הלאה בהמשך. אז אחרי כל ההקדמה הזאת של התיאוריה, עכשיו אני נכנס קצת יותר לאיפה היינו ומה מצאנו, ובסוף אני עוד פעם אחזור קצת לתיאוריה. אז אני מתחיל עם האתר הראשון שלנו, עם תמנארט, או תמנארט אגרד, וזה לוקח אותנו לדרום מרוקו, לאזור הזה. הכפר הזה יושב במדבר, נעת מדבר עצומה, בצד שמאל ראיתם לרגע את החלק החדש של הכפר, שהוא כבר בנוי בטון והוא בין עשרות השנים האחרונות, ופה אנחנו מתמקדים על החלק הישן של הכפר, שרובו נטוש, ואחד הדברים המצחיקים שאם אתם שמים לב אליו פה, מי שעשה את גוגל ארת, אז הוא כתב על בית הכנסת, הם כתבו Old Jewish Church, אוקיי? אז יש כאן אל-כניסה אל-יהודיה. אז זה בית כנסת, זה לא Jewish Church. בכל מקרה, אז אתם רואים את הנוף של הכפר הזה, וזה החלק הישן שלו, בתוך אזור מדברי מדהים ביופיו. בואו ניכנס עכשיו ממש לתוך המלח, גם הכפר הישן, ושחלק ממנו זה המלח, האזור שחיו בו היהודים.
וכאן אני אומר לכם קטע מהסרט ששלחנו לכם לינק אליו. זה דוד, איש הצוות שלנו, הגיאוגרף שלנו. ככה נראה הכפר היום. Voici l'entrée qui menait au Bella et qui était donc la ruelle principale du quartier juif. הוא אומר שנכנסים כאן בשער של המלח, שזה הרחוב הראשי של הרובע היהודי. זה הכניסה לתוך האזור היהודי. אוקיי, וזה השער של בית הכנסת, שהוא נמצא בתוך המלח עצמו. עכשיו אתם גם רואים דרך התמונה, העבודה שלנו שם זה עבודה, כמו שאמרתי, רב תחומית, אז יחד איתנו הארכיאולוגים שחופרים, ממש צמודים אלינו, ישנו צוות שכבר עובד ומשמר ומשחזר. בית הכנסת הזה שהיה הרוס, חודשיים שלושה אחרי העבודה שלנו כבר קם לגמרי עם תקרה והכל. וכאן אתם רואים ממש גם חלק מעבודת השחזור, אתם רואים שחלק מהבוץ הוא בוץ קצת יותר חדש, כי זה תוך כדי עבודות השחזור במקום. מילה על בתי כנסת בדרום מרוקו, שתקבלו את התוכנית הכללית, דגם שחוזר על עצמו די הרבה, ומתוך זה אתם תוכלו גם להבין את התמונות הבאות. אז זה בית כנסת בכפר אחר שנקרא תהלה, שהוא גם כאן באנטי אטלס, מקווים שנגיע לשם גם כן. בית כנסת בצורה כזאת, הצורה שחוזרת על עצמה היא צורה רבועה, במרכז בית הכנסת ישנה בימה שהיא קצת יותר מוגבעת, ועליה ניצב החזן ושם התפללו. סביב הבימה ישנם 4 עמודים שתומכים את התקרה, כל האזור הזה הוא קצת יותר מוגבע. מסביב לבימה ישנו שטח יותר נמוך, זה נראה כמו מין תעלות כאלה. ועוד מסביב לזה ישנם ספסלים לאורך הקירות בכל הצדדים. בצד מזרח נמצא ארון הקודש. עכשיו הכניסה לבית הכנסת זה תלוי בדיוק במבנה של הרובע. אז פה אתם רואים שהיא לא באותו ציר של ארון הקודש, אבל במקומות אחרים זה בכל מיני צדדים אחרים. אז זה דגם שחוזר על עצמו די הרבה, ועם הדגם הזה עכשיו אני אוכל להסביר לכם קצת יותר טוב מה אנחנו ראינו כשהגענו לתמנרת הגר. אז ככה נראה בית הכנסת שהגענו אליו. אז אתם כבר מזהים בו את העמודים, את 4 העמודים, ובאזור המרכזי, באזור הזה, הרצפה כבר התכסתה לגמרי, והספסלים התכסו, והבימה התכסתה, אבל המקום של הבימה הוא פה, בין 4 העמודים. והדבר שהזכרתי כבר קודם, הדבר שבלט במיוחד והביאו אותנו לעשות את חפירת ההצלה במקום, זה שיש כאן חור בקיר, מישהו פרץ אותו, זה פריצה של החור הזה, וכאן היו הרבה מאוד טקסטים על הרצפה. ובעקבות זה, כאן היו הטקסטים, הבנו שזה נכנס מכאן, בעקבות זה עשינו את החפירה הארכיאולוגית במקום. למרבה המזל, אסון, כאילו סלש, אי אפשר לדעת איך בדיוק לקרוא לזה, באזור הזה, שזה במדבר, לא היה גשם בערך 7 שנים. ערב לפני שהגענו, פרץ שיטפון מטורף בבית הכנסת, שהתקרה שלו הייתה הרוסה, המים חדרו פנימה, והרבה מהטקסטים נרטבו. זאת אומרת שתחילת העבודה שלנו במקום הייתה לאסוף את הכל, פתחנו מעבדה בשטח במקום שבו אנחנו נשענו, ובמעבדה הזאת אנחנו עשינו איזשהו שלב ראשוני של ייבוש של כל הדברים, אז ככה חלק מהדברים נראו בתחילת העבודה, זאת העבודה במעבדה, באותה מעבדה שאנחנו פתחנו. ואני אומר לכם רק כמה היילייטים קטנים מתוך הממצאים, יש לנו הרבה מאוד ממצאים, היום כולם פתחנו מעבדה כרגע באינסף ברבת, ואנחנו עובדים שם ונעבוד שם עם צוות חוקרים גדול, זה הכל, זאת עבודה שאנחנו במהלך העבודה, אנחנו עוד לא פרסמנו את הדברים האלה, חוץ מכמה תמונות וכמה כתבות עיתונאיות. אז אחד מהדברים שמצאנו בכמויות די גדולות, גם בבית הכנסת הזה, בתמנרת ובבתי כנסת אחרים, אלה הם קמעות. אתם רואים את הגודל שלהם. בתוך הדברים האלה זה מין, בשמאלי, זה מין תיק כזה שעשוי, תיק קטנטן, תראו, זה 2 סנטימטר למטה, שעשוי מאור, ולתוכו הכניסו פיסת נייר שעליה כתוב הקמע. תכף אני אראה לכם איזה קמע כזה. ומצד ימין זה גם קמע שהוא עטוף בחתיכת בד. אז יש שם, הופתענו לגלות את כמות הקמעות הגדולה מאוד שהייתה בגניזה. ככה נראה אחד מהקמעות האלה. כאן משביעים את השמדי ואת כל השדים האחרים,
שהם ישמרו על בן אדם מסוים, זה בדרך כלל אישית, ספציפית, מכוון לאדם ולמטרה מסוימת. כאן אתם רואים איזשהו קמע אחר, שבמיוחד אם תסתכלו בחלק העליון, אז תראו בשלוש השורות האחרונות שכתוב שכאן זה מתחיל שאני אעלה למעלה, השביעית עליך חווה, אשתו של אדם הראשון, בשם יוצריך וכן הלאה, אני יורד למטה, שלא תזיקו ליולדת ולא לבנה הנולד. זאת אומרת, זה קמע לאישה יולדת. וישנם עוד קמעות לכל מיני סוגים של דברים. זה לא שלא ידעו את זה שיש דברים כאלה, אבל אנחנו עכשיו, מה שמעניין אותנו, הוא לחקור את הכל בתוך הרקע גם של התרבות היהודית המקומית, במקום שנחשב שהוא פריפריה מוחלטת, אבל איך החיבור של זה גם למקומות לרעיונות יותר גדולים, חיבור לעולם הקמעות הקבליסטי היהודי שרץ בכל העולם, חיבור לעולם הקמעות האסלאמי והמשמעויות שלו. בין הקמעות ישנם גם קמעות אחרים, למשל הקמע הזה זה קמע שעשוי ממתכת, וכאן ישנם את אחד השמות לאלוהים לפי הקבלה. את ראשי התיבות האלה זה בעצם אחד מהשמות הקדושים של אלוהים. אוקיי, מבחינת המבנה עצמו, אז ככה נראה בית הכנסת שהתחלנו לחפור בו, שהתחלנו לעבוד עליו, וכמו שאני אמרתי, תוך כדי העבודה, אז התחילה פעולת השחזור, שהרעיון הכללי שאיתו הצוות שלנו עובד, זה שמי שמשחזר את זה האנשים של הכפר, שאנחנו עובדים רק עם בעלי מלאכה מהמקום, מילה מגונה בעינינו זאת המילה בטון ומלט, אין דבר כזה. סלים הארכיטקטית שלנו, אם שומעת המילה בטון, אז היא משתנקת ונופלת לרצפה, עובדים רק בחומרים המקומיים שעבדו שם פעם, ומרימים את המבנים בחזרה, לפי צילומים שראינו, לפי מה שאנחנו הבנו, ובעצם כרגע בית הכנסת הזה הוא עומד גם שופץ מבפנים, שופץ מבחוץ, וככה נראה עכשיו בית הכנסת אחרי השיפוץ שלו, אחרי שהוא סגור. אוקיי, תוך כדי עבודת השימור והשחזור שלו, כרגע אתם רואים את הרדימה אחרי השחזור שלה, אחרי חפירה השחזור, את העמודים מסביבה, אבל תוך כדי העבודה, אז הפועלים שעבדו שם שמו לב לאיזה אבן רופפת, והרימו את האבן הזאת, וכאשר הסתכלנו על האבן הזאת, הסתבר שמדובר במצבת קבורה. עכשיו, מצבת הקבורה הזאת היא בעצם מבית הקברות היהודי של המקום. בכל אחד מהכפרים האלה היה גם בית קברות. בית קברות יהודי בדרום מרוקו, בערי האטלס, בדרך כלל נראה זה כמין גלי אבנים, זה לא קברים כאלה בנויים, ובכל גל אבנים ישנה מצבה, שבה רשום מי נפטר, מתי נפטר, עוד כל מיני טקסטים נוספים. במקומות אחרים במרוקו הטקסטים הרבה יותר מפורטים, יש אפילו קטעי שירה גדולים, אבל כאן זה יותר פשוט, יחסית פשוט. בתי הקברות האלה הם יעד מועדף לשודדים, לאוספי יודאיקה ולכל מיני אנשים אחרים, וגם לאנשים שעזבו את המקום ורוצים איזה שריד מהמשפחה שלהם. אז בבית הקברות של תמנרד כרגע אין יותר מצבות בכלל, הוא מרוקן לגמרי. זה שמצאנו את המצבה בבית הכנסת, זה אומר שמישהו מתישהו מצא את זה, כנראה אחרי שהיהודים עזבו, ידע את הערך שזה מבחינה יהודית, והלך ושם את זה בבית הכנסת, כי ידעו שזה המקום של היהודים, זה בית הכנסת. חוץ מזה אנחנו יכולים ללמוד קצת על תולדות הכפר הזה מתוך המצבה הזאת. מדובר כאן על אישה שנפטרה, אתם רואים נפטרה הזקנה הכשרה, המיצונה בת שלמה לא צנוניו. מתי? בשנת תובל למלך. במרוקו וגם במקומות אחרים, באשכנז ובמקומות אחרים, הרבה פעמים את השנה לקחו ועשו איזשהו צירוף מילים שבגימטריה הוא מתאים למספר, שלפעמים גם ניסו לחבר את זה למשמעות מסוימת. אז תובל למלך זה שנת 1797-98. אז יש לנו כאן אינדיקציה, תכף אני מוסיף עוד כמה אינדיקציות לתיארוך, של מתי חיו בכפר הזה. אחרי שמצאנו את זה, החלטנו גם לחפור רבע מהבמה, להיכנס פנימה, לראות את הסטרטיגרפיה שלה, להבין איך זה נבנה, ובמקרה הזה אנחנו קצת למדנו על הקונסטרוקציה, לא מצאנו כאן שום מצבות נוספות, זאת אומרת שבאמת מישהו כנראה הביא את זה אחרי שבית הכנסת נהרס. אבל תוך כדי עבודות השחזור, אז הפועלים שהסתובבו בבתים ליד מצאו אבן בשימוש משני שגם היא מצבה, ואתם רואים שזאת המצבה של רבי יוסף בן עמר,
שהוא הלך לעולמו בשנת ויהי לשלמה, שהיא שנת 1676, אז הדברים האלה אנחנו מתחילים לקבל את הרושם של מתי הייתה שם הקהילה היהודית. יש לנו עוד עדויות היסטוריות, הצוות של ההיסטוריונים האנתרופולוגיים שלנו עובד על זה, אז יש עדויות נגיד שבמאה ה-16, זאת אומרת 1500 ומשהו, חיו שם יהודים. הסיפורים מספרים על דברים עוד יותר קדומים, אבל זה כבר די בטוח, ויכול להיות, תסתכלו גם לפי חלק מהשמות, שיכול להיות שזה קשור גם לגירוש ספרד, כי בגירוש ספרד הרבה יהודים הגיעו למרוקו. עוד כמה טקסטים אחרים שעוזרים לנו לברר עניינים של תאריכים, וגם מלמדים אותנו אינסוף דברים אחרים, אז זה אחד הספרים שתראו שהוא נתפס באמסטרדם. זאת אומרת שאנחנו יכולים ללמוד גם על רשתות ההפצה של ספרים קדושים ולאיפה הם מגיעים, ולשאול את עצמנו האם הפריפריה, כשמדברים על מרכז ופריפריה, שזה בקצה המדבר, האם זה באמת כל כך פריפריה, עם כמות הספרים והחוכמה שאנחנו מצאנו שם. אז הספר הזה נכתב באמסטרדם בשנת אל עמות הביאנו, שהיא 1767-8, עוד איזשהו חתיכת נייר, זה יומן שהיה שם לצורך המתפללים, יומן שהוא חושב 80 שנה קדימה. אז היומן הזה הוא היה משנת תר"ט"ו, זאת אומרת מ-1854-55 עד שנת תרצ"ד 1933-34. אז כל הדברים האלה נותנים לנו רושם, ואנחנו יכולים לסכם לרגע מה אנחנו יודעים כרגע על תמנר תגר. כל העבודה כרגע בשיא הפעילות עם צוותים שונים שעובדים על זה, גם בכל מיני מקומות בעולם וגם במעבדה שלנו ברבת. אז אנחנו יודעים שהייתה שם קהילה יהודית שהתקיימה בתמנר מהמאה ה-17 באופן ברור, אבל כנראה גם קודם, ואנשים עזבו כנראה בשנות ה-30-40. בגלל זה גם קצת יותר קשה למצוא אנשים שבאו משם, למרות שגם את זה תכף אני אגיע. מה שהארכיאולוגיה עוד גילתה, זה שמספר עשרות שנים אחרי שהמקום ניטש, בית הכנסת התחיל להתפרק, מישהו שידע איפה הגניזה, הגיע, פרץ את הגניזה, זה כבר עבודה כאילו, עבודת אנשים. הוציא חלק מהדברים הם רצו, ואת כל מה שלא נראה להם מעניין זרקו על הרצפה, ועוד חלק היה עוד בגניזה עצמה. ומאז בית הכנסת המשיך להתפורר, עד שאנחנו מגיעים לקטע הזה של הפעולה שלנו באינסיג'ם במקום. אוקיי, זה קרה בשנת 2020-2021, חזרנו לארץ, וכאן הוצאנו על זה כמה כתבות עיתונאיות. אז הכתבה הראשונה יצאה בהארץ, ובעקבות זה שאנשים ראו את זה בארץ, אז הגיעו לנו כתבים של העיתון החרדי במשפחה, ושאלו אם אפשר גם אצלם לפרסם כתבה, עשינו את זה בשמחה גדולה, וגם אמרנו להם, תשמעו, באותה הזדמנות תוסיפו איזו הודעה, שאם יש מישהו שהגיע מהכפר תמנר, תגר, אם אפשר שייצרו איתנו קשר. ואכן כמה ימים אחרי זה קיבלנו טלפון, והצלחנו לפגוש את הנכד של אחד הרבנים האחרונים מאגרת. עשינו רעיונות איתו ועם עוד כמה אחרים, ותוך כדי זה, נאמר לבושתי, למדנו להכיר את העולם המחקר הגדול שיש גם בקהילה החרדית, במיוחד החרדית המרוקאית, על ההיסטוריה של יהודי מרוקו. ועוד למדנו דברים אחרים, למשל, מה שאתם רואים כאן, שזה דבר שגם יכול להתחבר טוב לנושא של קולוניאליזם ונאו-קולוניאליזם. אחרי העזיבה הגדולה של היהודים את מרוקו, מסתבר שהג'וינט מאמריקה מימנו קבוצות של אנשים שילכו לבתי כנסת נטושים ויצילו במרכאות את הגניזות שלהם, יוציאו אותם בדרך לא דרך ממרוקו ויביאו אותם לכל מיני אוספים בארצות הברית ומקומות אחרים. במהלך הגלגול שלנו הצלחנו להגיע לכמה אנשים שמכירים דברים בסיפור הזה. זאת אומרת שהעבודה הזאת היא משכה אותנו, במיוחד שהיא רב תחומית, זה לא רק ארכיאולוגיה, זה מתחבר גם להיסטוריה, אנתרופולוגיה, גיאוגרפיה ודברים אחרים, משכה אותנו לקבוצות אחרות, ואיתם למדנו. תוך כדי זה, כמו שאמרתי, למדנו בטקסטים הדתיים, החרדיים, אז גם עושים כל מיני פנינים שעוזרים לנו לשחזר וללמוד על תולדות המקומות האלה. למשל הספר הזה שנקרא נתיבות שלום, שכתב אותו רבי שלום אביסרור. אביסרור זאת אחת המשפחות החשובות ביותר שגרה בעכא, בכפר הזה שנגיע אליו. אביסרור כשהם הגיעו לארץ, אני לא יודע כמה אתם מעורים בעולם הנדל"ן,
אבל הקבלן הגדול הביסרור שעובד בבאר שבע וסביבתה, הם הגיעו מהמשפחה הזאת מאקה. וכאן אם תסתכלו על האותיות הקטנות, אז כתוב כאן, מתחת לרבי שלום הביסרור, היא חכמי אקה, מרוקו. ותוך כדי זה שהתחלנו לראיין אנשים בקהילה החרדית, למדנו לדעת שבמקביל אלינו, שאנחנו עושים כל מיני פעולות של חפירות, שימור והצלה, ישנם גם קבוצות של חרדים, יהודים ממוצא המרוקאי, שחוזרים בדרך תדירה למרוקו כחלק מההילולות, ויש עולם שלם שמסתובב שם בעניין הזה, ומשחזרים ומשמרים אתרים יהודיים קדושים. זאת אומרת, יש פעולה במקביל שנעשית במקביל, וגם הכרנו כמה מהאנשים האלה, למשל כאן אתם רואים באקה עצמה, אותו כפר שאנחנו חופרים, עובדים בו, ישנו קבר של קדוש יהודי שנקרא יששכר מול אל-עין, יששכר בעל המעיין, עם סיפור שלם של משהו כמו משה היכה בסלע ויצאו ממנו מים, והקבר שלו, הקבוצה החרדית הזאת, שחזרה אותו והקימה אותו מחדש. ובעצם כמו שאתם רואים כאן, באתר האינטרנט שלהם, אז המעוניין לשפץ קברי צדיקים במרוקו, לקבל פרטים על המקומות ששיפצנו, יכול להשאיר את פרטיו כאן. והאנשים האלה אנחנו בקשר חברי טוב מאוד איתם, ואנחנו מתקשרים ולומדים זה מזה. זאת אומרת, עולם שלם עוד קיים, עולם מקביל שאנחנו כארכיאולוגים אקדמיים, אנחנו די מנותקים ממנו, אבל הוא קיים שם. מעניין מאוד ללמוד אותו. אוקיי, בואו נלך עכשיו לאקה, הכפר השני. אז מה שאתם רואים כאן, עוד לא הכנסתי עוד חלק מסיפור המסגרת, מה הכפרים יהודיים וכפרים אחרים עושים שם במדבר באותו אזור. אז האזור הזה של נאות המדבר הגדולות הוא חלק ממערכת המסחר הטרנס-סהרית. ואם תסתכלו בצד שמאל של המפה, רשום כאן תמדולט. תמדולט זה האזור של אקה ושל תמנר. ובעצם כאן ישנו אחד מהסעיפים של הדרך הטרנס-סהרית, שחצתה את הסהרה והלכה לכאן לכיוון טימבוקטו ולעוד כמה מקומות אחרים. והחלק מהמסחר עבר לכיוון סיג'ל מסע, ואחרי זה הגיע לפס ומקומות אחרים. זאת אומרת, עבר כאן במשך מאות שנים רשתות ותעבורה מסחרית עצומה יבשתית, עם שיירות עצומות וסיפור שלם, וכנראה שחלק מההתיישבות של היהודים במקום זה חלק ממאמץ של השלטונות המקומיים לרתום אותם לפעולה המסחרית הזאת. אחד מהמקורות שאנחנו לומדים מהם הרבה על האזור הזה, אקה ותמנר, זה מתוך טקסטים של רבי שחי באזור, במאה ה-16 ובמאה ה-17, קראו לו רבי יעקב איפרגן, שהוא נולד בעיר טרודנט, והוא בחלק מהספרים שלו, אתם רואים את אחד מהספרים שלו, ספר אחר הוא ספר שנקרא פרח השושן, כל הספרים האלה כתובים בכתב יד, כי אז בשנים האלה עוד הדפוס לא הגיע לאזור הזה. ובספר הוא מוסף איזשהו נספח בסוף, בנספח הוא מספר על קורות חייו, אז הוא אומר, נולדתי בשנה הזאת וזאת בטרודנט, הייתה מגפה מאוד גדולה, כולנו ברחנו מהעיר כדי לא למות, הגענו לכפר אקה, בכפר אקה חיינו 11 שנה, התקיפו אותנו מפה, התקיפו אותנו משם, היה מרד במלכות, ברחנו לכפר תמנר, גרנו שם, תמנר את החיים היו קשים, זרקו אותי לכלא 3 פעמים, ברחנו למדבר, גרנו באוהלי קידר, מישהו הציל אותי שם, חזרתי לאופרן, עיר מאוד מאוד חשובה במסורת היהודית, שם השלמתי בעזרת השם את כתיבת הספר של פרח השושן, חזרנו אחרי זה לאקה. זאת אומרת, אנחנו אוספים את כל הדברים האלה מעצם זה שנפל בזכותנו שאנחנו רב תחומיים, וכל הדברים האלה מתחברים לנו יחד. עוד דמות מאוד מפורסמת שקשורה לאקה במיוחד, זה האיש הזה, מרדכי הביסרור, שמרדכי הביסרור הוא איש המקום שחי במאה ה-19, מת בסוף המאה ה-19, והוא גם היה פעיל ברשת המסחרית הזאת, ובתקופה מסוימת הוא וכמה חברים הגיעו לטימבוקטו ופתחו שם גם בית כנסת קטן, זה לא כל כך החזיק. היו לו עוד כל מיני עסקאות ועניינים אחרים, הוא ממש מהכפר אקה, ובאיזה שלב הגיע אליו צרפתי, שקראו לו שרל דה פוקו, נוצרי, שרצה מאוד לסייר במרוקו, אבל הוא פחד כנוצרי להסתובב שם, ולכן הוא התחפש ליהודי, ומרדכי הביסרור היה המדריך שלו. הוא לקח אותו בכל רחבי המרוקו, 2-3 הסתובבו במקום, הוא הוציא אחרי זה ספר קונסנסנס במרוקו. בספר גם בסופו של דבר שרל דה פוקו די לכלך על הביסרור, ואמר שהוא לא עזר לו בכלל, ולכלך על היהודים וכל מיני דברים אחרים, אבל זה איזשהו קטע קולוניאליסטי צרפתי אחר. פוקו בסוף מצא את מותו
שהוא ניסה לעשות פעולה מיסיונרית באלג'יריה, אז שם הוא מצא את מותו, אבל אחת מהדמויות החשובות שכל מי שמבקר באקה מזכיר אותה, זה מרדכי אביסרור, ואחת השאלות שאנחנו שואלים, כשאנחנו עובדים שם במלח עכשיו, זה איפה למשל היה הבית שלו, והאם נצליח למצוא את הבית שלו, שיש כמה מועמדים, ואולי לחפור. אוקיי, אז זה מוביל אותנו לבית הכנסת באקה, שאליו אנחנו הגענו גם לפני איזה שנה וחצי, וככה הוא נראה ביום שהגענו אליו. אז אתם רואים כאן חלק מהעמודים, והדבר שמאוד תפס את העין שלנו, במיוחד אחרי שאנחנו הכרנו מה קרה בתמנר, זה שיש כאן איזשהו בור שנחפר לא מזמן. זאת אומרת, מישהו כאן חפר לתוך בית הכנסת, לתוך הרצפה שלו. אז זאת הייתה אחת השאלות הראשונות שלנו, להבין בדיוק מה הסיפור, מה קרה. וכאן, במין צוות רב תחומי כזה, זה הכוח הגדול שלנו כארכיאולוגים. שאנחנו יכולים, אלה שאלות שאנחנו מבינים בהן, כאילו, להבין שכבות, מה קרה לפני, מה קרה אחרי. התחלנו לחפור את המקום הזה, זה נראה בדיוק מאותה זווית אחרי תחילת החפירה. אז אתם רואים כאן את שני העמודים שאנחנו ראינו קודם. אנחנו הבנו שהיו עוד שני עמודים, והעמודים האלה התמוטטו בשני המקומות האלה, ובין העמודים האלה הייתה הרצפה של הבימה, החלק המרכזי של בית הכנסת. וכאן ישנן מדרגות שעלו אל הבימה, המדרגות עולות מכיוון מערב למזרח, זאת אומרת שבקיר הנגדי ממש ממול היה ארון הקודש, ראינו את המקום שלו לכיוון מזרח. אבל מה שאנחנו יכולים לראות כאן, שהרצפה של הבימה נעלמה לגמרי, ולא רק זה, אלא שמישהו חפר כאן את החפירה הזאת, ואנחנו ראינו שזה הדבר האחרון שקרה שם. מישהו חפר לתוך המקום הזה. אז עכשיו אחת השאלות שלנו, כאן כארכיאולוגים, זה למה מישהו בכלל ירצה לחפור לתוך הדבר הזה. זאת אומרת, מה הסיבה? כאילו מישהו מאוד התמקד במקום הזה, וכאן עוד פעם כארכיאולוגים שמסתכלים על חתכים, אז יכולנו למצוא את התשובה. כשמסתכלים על החתך, ככה וניקינו אותו טוב, אז אפשר לראות כאן אדמה, מתחתיה מחצלת, מתחתיה עוד אדמה, מתחתיה עוד מחצלות מאוד מסודרות, מאוד יפה, ומתחת למחצלות האלה טקסטים, חתיכות נייר. וזה מה שיצא מתחת למחצלות. זאת אומרת שמתחת לבימה, מתישהו מישהו עשה גניזה, שבתוכה החביאו ושמו את כל מיני דברים של הקהילה. זאת אומרת שאם אנחנו מסתכלים עכשיו על החתך הזה, ואנחנו מנסים להבין מה קרה פה, אז מה הסיפור שיוצא מהחתך הזה, כי אנחנו הרי, זה המקצוע שלנו, לקרוא חתכים ומתוך זה להוציא את הסיפור, אז אנחנו יכולים להבין, בגלל שהגניזה הזאת הרסה את הרצפה של הבימה. ברגע שעשו את הגניזה הזאת, לא יכלו להתפלל יותר. אז מתוך זה אנחנו יכולנו לנחש ולהציע, שרגע לפני שהקהילה היהודית עזבה את אקה, על זה יש לנו הרבה מאוד תיעוד, דיברנו עם האנשים, זה קרה יום בהיר אחד בתחילת שנות ה-60, חוץ מאיזה 3 משפחות שנשארו, כל היתר באו המשאיות ועלו ונסעו, כולם עומדים משתוממים מה קרה, למה הם עוזבים, בחרו מהצד הזה, בחרו מהצד השני. אז רגע לפני שהם עזבו את אקה, אלה שעזבו חפרו בור לתוך הבימה, הורידו את הרצפה שלה, בתחתית הבור הם שמו את הגניזה, והם כיסו אותה בעדינות רבה מאוד, כאילו אפילו דמיינו כמו שמכסים תינוק, מאוד מאוד בעדינות, בשורה ראשונה של מחצלות, על זה באדמה, על זה בעוד מחצלות, על זה באדמה שהחזיר את הגובה לגובה של הרצפה המקורית, ונפרדו לשלום מבית הכנסת. זהו, אנחנו הולכים, מי יודע אם לחזור את פעם. אז זאת הייתה הפרשנות הארכיאולוגית שלנו באותו רגע. בואו נסתכל על זה עכשיו, ונבין את זה קצת אפילו יותר טוב. פה אנחנו עומדים מהגג של בית ליד, ומסתכלים לתוך בית הכנסת תוך כדי החפירה שלו. היום כבר אי אפשר לעשות את זה, כי בית הכנסת כבר עומד עד התקרה, סגור, עד למעלה. אז אתם רואים שבבית הכנסת הזה היו, בעצם מה שהיו בו, לקחתי עמוד כזה, כי זה מה שמצאתי נוח באינטרנט, אז לא היו עמודים קורינטיים או משהו בסגנון הזה, אבל תכף תבינו למה בחרתי דווקא את אלה. היו 4 עמודים במרכז בית הכנסת, היו 2 אומנות בצד המזרחי, 2 אומנות בצד המערבי, ואחרי שבית הכנסת נעזב, מה שקרה, שהעמודים, חלק מהעמודים פשוט התמוטטו וקרסו, והתקרה קרסה גם כן. אם נתמקד עכשיו באזור הזה, באזור של הבור שאנחנו ראינו אותו קודם, הבור, השוד החדש ביותר, אם אנחנו מסתכלים פה, פה גם כן היה עמוד, והעמוד הזה נפל והתרסק לכיוון הזה.
זאת אומרת שאם אתם תסתכלו על זה עכשיו בעין ארכיאולוגית, אתם רואים כאן את הלבנים האלה, וכל הלבנים האלה זה הלבנים שבנו את העמוד. זאת אומרת, העמוד התמוטט. העמוד התמוטט אחרי שנטשו את בית הכנסת, והוא כיסה בעצם את הגניזה הנטושה שכיסו אותה. ורק אז מישהו הגיע וחפר. זאת אומרת שזה קרה יחסית לא מזמן, מישהו שידע מה הוא מחפש, והלך בדיוק לשם לחפור כדי להצליח להוציא דברים מהגניזה. מי זה היה? יש לנו כל מיני השערות, אנחנו לא יודעים, יש לנו כל מיני מחשבות. מתי זה היה? אנחנו מעריכים 20, 30, 40 שנה. פחות, 20 שנה, פלוס מינוס. אוקיי. ממש לפני 10 ימים חזרנו משם עוד פעם, עשינו חפירה נוספת, חזרנו לעבוד באזור הזה כדי לגלות את הגניזה, וחפרנו עכשיו רק את האזור של הבימה, כדי לגלות מה שיש שם. אז זה החלק המרכזי, אתם רואים ברקע את הקיר של ארון הקודש, פה כבר המקום נראה קצת יותר חשוך, כי התקרה כבר עומדת במקום. זאת השארית היחידה שנשארה מהרצפה המקורית של הבימה. זאת אומרת, הרצפה הייתה משהו בגובה הזה. אבל רגע לפני שעזבו, מה שעשו, שברו את הרצפה, חפרו לתוכה, ואתם רואים כאן את החפירה כשיורדת לעומק מצטמצמת קצת בשטח, למטה שמו את הגניזה וכיסו את הכל במחצלות. מה יש בתוך הגניזה הזאת? אלה צילומים מדברים שיצאו לפני שבועיים, אז ככה זה צילומי שטח מהירים, שום דבר לא פורסם, שישאר אצלכם. הרבה קטעי תפילין ודברים בסגנון הזה, הרבה טקסטיל עם כל מיני דברים, כנראה השבעות ודברים אחרים, רקומים לתוך הבד, קערות השבעה, קערות עם טקסטים עליהם. הכתב שכותבים שם זה כתב שאנחנו קוראים לו כתב חצי קולמוס, שזה הכתב שהשתמשו בו גם במרוקו, אבל גם באזורים גדולים של העולם היהודי. עכשיו כאן אתם רואים חלק מהקמאות, גם פה המון קמאות, אבל כאן מה שמעניין, וכאן עוד פעם הארכיאולוג שבי קפץ, זה שאנחנו יכולים לעשות ממש טיפולוגיה של קמאות. זאת אומרת, בצד שמאל אלה הקמאות החדשים יותר, שהם פה מודפסים ויש עליהם זכוכית, ואלה קמאות נגיד שנות ה-50-60 כנראה. ומצד ימין אלה הקמאות הישנים יותר, שרק כמותם נמצאנו בתמנרק למשל, כי תמנרק לא חיה כבר בתקופה הזאת שייצרו את הקמאות האחרים. בתוך הקמאות, אז הנה איזשהו קטע מקמע מסוים, בדרך כלל מישהו, היה איזשהו רב או מישהו מומחה בכתיבת קמאות, והוא כתב את הקמאות האלה, בדרך כלל כל קמע הוקדש לבן אדם, ולפתור כל מיני בעיות. אז למשל כאן אני כותב קמע הזה לשם משה בן רחל, שיהיה לו רפואה שלמה, ורמח עבריו ושסה גידיו. עוד דבר שאנחנו מצאנו בגניזה, ומבחינתנו, נגיד, ההיסטוריונים זה אולי קצת פחות חשוב להם, אבל לנו כארכיאולוגים קפצנו על זה כמוצאי שלל רב, כי זה לימד אותנו מתי גנזו את הגניזה, מתי סגרו את הכל. אז בין כל הטקסטים והתפילין והבדים והדברים הכתובים והמון ספרי קודש, קטעים של ספרי קודש, לא מצאנו אף אחד שלם, אז אתם רואים בצד ימין למטה יצא חלק של נורה של פנס. ובצד שמאל זה בקבוק יין שבדקנו, זה מיקב שנמצא בספרד, שהוא פעל מה-1800 עד היום. מה שחתך בכלל את הסיפור היה שמצאנו גם עיתונים, ובתוך העיתון הזה, אז אתם רואים כאן, מדברים כאן על איזשהו טורניר ספורט שהיה ב-1950. זאת אומרת, מה שאנחנו יכולים באמת ככה, כל הדברים האלה מכל הכיוונים חזרו ואישרו לנו שהגניזה הזאת, הם מילאו אותה כנראה בשנות ה-50-60. ואז נסגר הסיפור. יש לנו קצת תיעוד על איך היהודים עזבו את מרוקו. אז אני מראה לכם את הקטע הזה, זה סרט נדמה לי שהג'וינט הפיקו אותו, זה לא באקה, זה באחד הכפרים האחרים, אז הבאתי קטע קטן ממנו. Religious objects fall for special treatment. The ancient symbol red and soft to signify blessedness and peace. The mezuzah, the mark which set aside a Jewish house mother, is wrenched out of the framework of the door of the synagogue. Grandsire and grandson told their past into the rolling of the Holy Scroll.
אוקיי, זו תמונה העצובה הזאת של נפרדים מהכפר, עצרתי כאן את הקטע הזה. אז כאן אתם רואים שהייתה באמת איזו פעולה של פרידה, ושאנשים לקחו איתם את חפצי הקודש שהם חשבו שהם יכולים לקחת, ספרי תורה ודברים אחרים. אבל אי אפשר היה לקחת את הכל כי היה המון, כאילו כל דבר שמוזכר עליו שם הקדוש, אז צריך להכניס אותו לגניזה, ועוד המון דברים אחרים. אז אנחנו באמצעות הארכיאולוגיה מצליחים להשלים את הסיפור של קטעים שאנחנו לא רואים אותם. לתיעוד או לא שמענו את זה מהסיפורים. אוקיי, עוד איזה 2 מילים אחרונות על בית הכנסת הזאת, על בית הכנסת הזה. כאן אתם רואים אותו במהלך השחזור, אנחנו עובדים ולמעלה משחזרים את התקרה ודברים אחרים. רוקנו את הגניזה, ברגע שגמרנו לרוקן אותה, אז ראינו שהחלק התחתון של הבימה בנוי בצורה כזאת. זאת אומרת שיש לנו כאן, אתם רואים מין קורות עץ תמר, כל האזור הזה זה אזור של נאות מדבר, זה עץ התמר, משתמשים בו לכל דבר במקום הזה. אבל העצים האלה בחלק המרכזי לא נמצאים, כי מי שחפר את הבור לגניזה בעצם הרס אותם. אבל לפני שחפרו את הבור לגניזה, מסתבר שבעצם היה כאן איזשהו מפלס של קורות של עצי תמר. ועכשיו אנחנו שואלים את עצמנו, אנחנו כארכיאולוגים, אם יש דבר כזה, למה לא בנו כאן את הבימה, ישר מילאו אותה באדמה ואבנים כמו שעשו בכפר השני? למה יש כאן איזשהו מין כיסוי כזה? למה יש איזשהו חלל מתחת לזה? אז אנחנו עוד לא יודעים. אנחנו שואלים את עצמנו, אולי הייתה שם גניזה קדומה יותר. זאת אומרת, אנחנו עוד לא הספקנו לחפור, אנחנו מתכוננים לחזור, אבל ההיסטוריה של עכא היא לפחות מהמאה ה-17, אם לא לפני זה. ובית הכנסת כאן הוא הרבה יותר מורכב מבית הכנסת השני בתמנע, יש כאן הרבה חללים תת-קרקעיים, כנראה עוד גניזות והמון שיפוצים שנעשו בתוך הבית הזה. אוקיי, בואו נסכם עכשיו את העניין. אז ככה, לגבי עכא, לגבי בית הכנסת בעכא תגדיר, אז מה שיכולנו לגלות זה שמתישהו, אנחנו עוד לא יודעים מתי, בנו את בית הכנסת, בעיניים ארכיאולוגיות אנחנו זיהינו סדרה של שלבים של שיפוצים, שפה סגרו איזה פתח, שם הוסיפו טיח ראשון וטיח שני, אז היו הרבה שיפוצים לאורך השנים, כנראה שהשאירו גם חלל מתחת לבמה. לפני העזיבה חפרו לתוך הבמה והתמינו את הגניזה האחרונה, כיסו את הגניזה ונפרדו ממנה לשלום, המבנה התמוטט, הגיעו שודדים, שדדו חלק מהגניזה, למזלנו לא שדדו את הכל, ואז אנחנו הגענו עם אינסיג'ם למקום. אוקיי, אז עכשיו אני מסכם, חוזר טיפה לתיאוריה, ושואל כמה שאלות. אז למה זה ארכיאולוגיה פוסט-דיאספורית או חפירה פוסט-דיאספורית? דבר ראשון, כי זה, כל המפעל הזה הוא נערך ברוח התקופה, מה שנקרא הצייטגייסט של התקופה הזאת, שהיא תקופה פוסט-דיאספורית. במסגרת זה של חזרות למולדת הישנה, אז נערך המבצע הזה כחלק ממבצעים נוספים שעושים חרדים ולא חרדים ודור שני ודור שלישי להגירה ואנשים אחרים. חלק מהעבודה שלנו הם ממש בתוך הפוסט-דיאספורה של מרוקו, אז זה גם. וגם שאלות המחקר שאנחנו מגלים, תראו מה אנחנו בעצם, על מה התמקדנו ברגע זה. זה שאלת העזיבה, למה עזבו, איך היגרו, מי חזר. זאת אומרת, גם השאלות עצמם הן שאלות שנוגעות לעניינים האלה של דיאספורה, חזרה, שיבה, בתוך הסיפור הזה. שאלה שנייה, כאילו שאני שואל את עצמי, ככה התחלתי בעקבות ההרצאה הזאת לשאול, בעצם איך, אני חוקר של תקופת הברונזה בלבנט, מה אני עושה שם? זאת אומרת, איך התגלגלתי לתוך הסיפור הזה? אז בעצם יש המון דברים שהם נושקים ומתחברים לדברים האלה, וזה קשור לשיחה שעשינו גם קודם. אז אחד מהדברים שתמיד הלהיב אותי בארכיאולוגיה של כמעט של זמננו, זה שאנחנו, אם אנחנו מצליחים לפגוש את האנשים ולדבר איתם, אנחנו יכולים קצת לבחון מה גבולות הארכיאולוגיה ולספר את הסיפור. זאת אומרת, אנחנו כארכיאולוגים הרי מספרי סיפורים, כמה הסיפור שלנו הוא תואם למה שקרה פחות או יותר. אז לי היו כמה התנסויות כאלה בעבר בנגב, אתם רואים כאן סיפור של איזה מבנה שנמצא כ10 קילומטר צפונה לבאר שבע, שבטח כולכם, כל מי שנסע לבאר שבע חלף על פניו וראה אותו, נקרא בית אל מלאכי. עשינו שם איזשהו תרגיל עם סטודנטים, הסתובבו, סקרו, היו צריכים לספר את הסיפור, אחרי זה פגשנו את עיד אלטורי שגר במקום, והוא סיפר לנו מה באמת היה. הארכיאולוגים מצוינים בארכיטקטורה ובניתוח ארכיטקטוני,
ומציאת הסיפור, מה בדיוק היה ולמה ומה קרה, אנחנו לא משהו. אוקיי? אז זה מה שמרתק, אחד מהדברים שמרתקים בחקירה של הדברים החדשים. דבר שני שמאוד ריתק אותי באזור הזה, זה בחינה של בתוך המסגרת הכללית הזאת, שאולי אתם מכירים אותה של Landscape Archaeology, שבתוכה בוחנים את היחסים, יחסי כוח, פיקוח ושליטה ודברים אחרים בתוך הנוף, ושם רואים את זה בצורה נפלאה. הרבה מאוד פעמים, אם יצא אנחנו לבקר במרוקו, אז הרבה פעמים היישוב היהודי או הרוב היהודי, המלך, הוא נמצא קרוב לבית של השליט. אז אם זה בפז, אז זה קרוב לארמון של המלך. אם זה במקומות אחרים, זה קרוב לשליט המקומי. אז כאן, בתמנארט, המלך נמצא ממש מתחת לקסבה של הקאיד, השליט המקומי, שקראו לה קאיד אל תמנארטי, שהוא אחד מבעלי הכוח באזור. בעצם, השליטים, מבית המלוכה ובדבר שהתגלגל גם הלאה לשליטים המקומיים, הם היו תמיד גם המגנים של היהודים, והם היו גם אלה שזימנו אותם הרבה פעמים כחלק מתוך מערך המסחר ומערכות אחרות. אז אנחנו רואים כאן בתוך הנוף ובתוך המבנים איך יש כאן רעיונות של שליטה ופיקוח והגנה, כאילו זה עובד דו צדדי, של המלך יחסית לקסבה של הקאיד שיושבת ומטפסת מעל. וישנם גם עוד הרבה מאוד שאלות אחרות שמעסיקות ככה חוקר ברונזה קדומה שמתאימות גם לבדיקה באזור הזה, ויש לנו כאן הרבה מאוד נתונים מרתקים עליהם. דבר ראשון, הנושא של ארכיאולוגיה מדברית, ששם אפשר לעשות אותו בגדול, עיקר פעולה מאוד גדול, דרכי מסחר בינלאומיות שעוברות במקום והלימוד שלהם, ומה עובר במקום, ואיזה חומרים, ומאיפה זה מגיע, וכן הלאה. כל העניין של בין תרבותיות, של היחסים בין קבוצות שונות שגרות שם. אז אנחנו דיברנו על יהודים ומוסלמים, אבל זה קצת יותר מורכב, כי בתוך המוסלמים באזור הזה יש את החרטים, חרטים זה עבדים משוחררים שחורים שגרים באזור. יש, האוכלוסייה שם היא המזירית זה ברברים, מדברים שפה שהיא לא ערבית, השליחית. ויש כאן מערכות יחסים בין הדתיות ובין דתיות שהן מרתקות ללימוד שלהם מבחינה היסטורית, אנתרופולוגית, ארכיאולוגית ואחרות. יש שם פעולה מאוד רצינית של ארכיאולוגיה קהילתית, שעל זה לוקחת פיקוד יותר סלימה ודוד לוקחים את זה. הפעלה ועזרה בשימור המלוכות המקומיות של התושבים, ניסיון לעבוד יחד איתם בכפר, ואחרי זה ניסיון ויחד איתם לבנות איזה מין מרכזי הדרכה במקום, שגם הקהילה המקומית תהיה מעורבת במה שקורה שם, ופרויקט גדול של שימור. אז זהו, עד כאן, פה אני עוצר.